הסוכנות הלאומית לניהול מצבי חירום, FEMA, Federal Emergency Management Agency, מחויבת לוודא שפעולות התגובה וההתאוששות יתמקדו בהצלת חיים ובשמירה עליהם, ובסיוע לאזרחינו הפגיעים ביותר. אם נפגעתם במהלך ההוריקן סנדי, ואתם גרים באזור המוכרז כמוכה אסון בניו יורק, תוכלו לקבל סיוע מפימה. הסיוע ניתן במספר אופנים, כולל מענקים למגורים זמניים, שיפוצי בתים והחזר כספי על אובדן רכוש אישי. תוכלו גם להשתמש בשירותי פימה כעזרה לתשלום שירותי רפואה כללית ורפואת שיניים, שירותי לוויות, שירותי תחבורה ולעוד בעיות רציניות אחרות הקשורות באסון. בזמן התאוששות רגיש זה, בעלי בתים, דיירים ובעלי עסקים יכולים לקבל הלוואות בריבית נמוכה מהמינהל לעסקים קטנים SBA. טלפנים דוברי שפות שונות זמינים עבורכם ומספקים תמיכה לניצולים הזקוקים לסיוע בשפה שלהם. זה כולל סיוע לניצולים בתהליך הרישום ובמענה על שאלות. אם נפגעת מהאסון ואינך מתגורר במחוז המופיע ברשימה, תוכל לפנות לסיוע. לתמיכה בשפה האנגלית והספרדית ניתן להתקשר למספר 1-800-621-3362. לתמיכה בשפות נוספות, פרט לאנגלית וספרדית, ניתן להתקשר למספר 1-866-333-1796.